שמעתי שיש אירוע פתיחה של שבט פסגה וכל החניכים והמדריכים באים עכשיו. שמעתי גם שחלומותיכם התגשמו ויש שנה חדשה וחזרנו לפעולה. Holy, why you so fly? אין כמוך פיצי, אוהבים אותך מאוד. ויהיו מתנפחים וריקודים וצמר גפן, אז תביאו את ההורים ומצב רוח טוב וכסף. אנחנו מקווים לראות את פניכם ושתדעו הכל גלד כושר. אז תבואו, אין לכם ברירה. אנחנו השבט הכי טוב בהנהגה. Sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead.